כל שנה אני שם לב לזה, אז תשימו לב שפה, ממול, יש את המספר 8. מספר 8, כמובן שכולם צוחקים, כי הם יודעים שזה כל שאר המספר, אבל תשימו לב למספר 8 מפה, כי מכל השערים בצדדים, העלייה של הקדושה שלבים שלבים, יש 10 קדושות הם, אז לא מגיעים עד המספר 8. אבל פה, אנחנו נמצאים הרי ב... אנחנו נמצאים עכשיו בהר הבית. יש... מחוץ להר הבית יש ארץ ישראל מקודשת מכל הארצות, אחרי זה עיירות המקופות חומה, אחרי זה ירושלים. עכשיו, הר הבית הוא הדרגה הרביעית. מתוך 10 קדושות נשאר לנו עוד 7. אבל באמת מי שיקרא את המשנה, יש שם 11 קדושות. 18 קדושות חוץ מארץ ישראל או חוץ מהפנימי. בכל אופן, אז אנחנו יש לנו פה את קדושת הר הבית. קדושה הבאה שנמשיך שמה בהמשך, החל. אחרי זה, הראשונה זה הר הבית, השנייה זה החל, השלישית זה עזרת נשים. אחרי זה, איפה שיש את המספר 8, מתחיל הקדושה הרביעית, שזה עזרת ישראל. אחרי זה, יותר בפנים, זה עזרת כהנים, זה החמישי כבר. אחרי זה יש בין העולם ולמזבח, אותו קצת קשה לראות, זה השישית. אחרי זה יש את ההיכל, ואז הקדושה השמינית זה קודש הקודשים. אז זה המספר 8 פה מרמז, שמפה עד קודש הקודשים יש לנו 8 קדושות. אז אנחנו צריכים לשים לב את כל העניין הזה של הקדושות. אנחנו צריכים באמת לעלות בקדושות. וזה צריך לדעת שקדושה, יש לזה משמעות כפולה. קדושה מצד אחד זה הפרשה. זה מוזכר על קהילי הקרן, למשל כתוב פן תוקדש, המלאה עזרה של תזרה. קדושה זה אל תקרבי, תיגבי כי קדשתיך. יש בקדושה את הנושא של הרחקה. כן? קודש הקודשים מקודש ממנו, כי רק כהן גדול נכנס לשם לפני ולפנים. ביום הכיפורים, פעם בשנה, נכנס רק איש אחד. אז הקדושה מצד אחד זה הבדלה. ובאמת מתאים ההלכה שכשיום טוב חל מוצאי שבת, אומרים את הקידוש וההבדלה על כוס אחד, כי שניהם אותו עניין, קידוש והבדלה. הבדלה לפעמים היא נותנת את העניין של הקדושה. מצד שני, לפעמים קדושה, לא רק, הבן אדם בשביל להתקדש, הוא נכנס למקום הקדוש בשביל להתקדש. אז לפעמים הקדושה, הקדושה קוראת לנו, כי בלי שנהיה שמה, אז זה להפך, זה חיסרון הקדושה. וזה הנושא של הטומאה. הטומאה זה דברים שמרחיקים אותנו מן הקדושה. אז זה אומר שאנחנו כן צריכים להיות בתוך הקדושה. פה בשביל זה יש לנו את כל ההלכות, הלכות טומאה וטהרה, שהנוגעות פה באמת נוגעות כל העניינים האלו, וזה הפרשיות שאנחנו אוחזים בתורה. כשאנחנו קוראים פרשת, את החומש, יש דבר ראשון את חומש, פרשת ויקרא בצו, שזה הלכות עשיית הקורבנות, ואז מיד אחרי יום השמיני יש סדר שלם של סדרי טומאה וטהרה שמתחילים בסוף פרשת שמיני, פרשת תזריע שקראנו בשבת קודמת, ופרשת מצורע שנקרא בשבת הקרובה, שהם כולם מדברים על הטומאות שמרחיקים אותנו מן הקדושה. מצד שני, המצורע, ופה אני אדבר עליו כי זה הפרשה השבוע, אבל אפשר לראות את זה בעוד, המצורע מצד אחד הוא טמא טומאה הכי רחוקה, הוא צריך לצאת מכל הקדושות, הוא נשאר רק בקדושת ארץ ישראל. מכל העשר קדושות הוא צריך לצאת החוצה. אפילו עיירות המקופות חומה אסור לו להיכנס. זה צד אחד. אבל אחרי זה, הוא מצווה לבוא לפתח אוהל מועד עם סדרת קורבנות וקורבן מלשון קרבה, ולהתקרב דווקא לקדושות. נכון, כמובן שהוא לא נכנס בפנים, אבל את השמן שהוא מביא לוג שמן, מכניסים פנימה להיכל, הוא כבר נכנס כמעט עד... לא ברור בדיוק איפה נכנס השמן, אני לא אכנס עכשיו לנושא הזה, אבל בעיקרון הקורבן שהוא מביא מקדש אותו פנימה. אז יש צריך לדעת את העניין הזה. אנחנו שעומדים פה בימים האלו, אנחנו צריכים לדעת, מצד אחד אנחנו צריכים להתקדש ולהתאר, שבוע הבא יש לנו קורבן פסח, אנחנו צריכים לבוא תיאורים, אבל מצד שני, אם נהיה טמאים בטומאות מסוימות, דיינו טומאת מת, אז אנחנו לא נוותר על הדבר הזה. לפעמים אפילו כשטמאים נכנסים, כי הריחוק מהקדושה, כשהוא לא במקום, אז הריחוק הוא לא דבר טוב. אז אנחנו צריכים להתקרב ולהתקדש, להקריב את קורבנות חובותינו. זה מצוותינו עלינו. אנחנו נמצאים פה, יש לנו גם הזדמנות לברך חתן. זה מקום של הברכות כאן. השוכן במקום הזה יברך את החתן שעלה איתנו, חתן הכהן. איתנו, שיזכה לבנות את ביתו, בית נאמן בישראל.
בית של אהבה ואחווה ושלום ורעות, בית של בנים ובנות, בית של תורה, יראת שמיים, בית של שמחה ואושר ועושר. ועוד שנה תבוא לפה עם קורבן יולדת, שלך תביא קורבן יולדת, תינוק חמוד בעגלה, ואתה תבצע אולי גם להקריב את זה. אמן, כן יהיה רצון. קורבן אתה, אמן.